האוניברסיטה ומועצת הספורט. עם ישראל בהמוניו גילה את הגוף, ולא באשמתנו, לא באשמת הספורטאים, לא בהשפעת המורים לחינוך גופני, אלא בהשפעת הרפואה. עכשיו ברור שיש פעילות גופנית אינטנסיבית, הגוף שלנו, שזה הדבר הכי מופלא שנוצר עד היום, צריך שירות ואז הוא צריך שתהיה לו כתובת ואתם תהיו הכתובת. אני מאחל לכם שתלמדו ותשכילו ותלמדו לתת ולעזור לעם לקבל שירות בדברים שהוא צריך, על מנת שאומרים, יבוא למוסך, נתקן לו את כף הרגל וימשיך הלאה בפעילות הגופנית. אני מאיר ניסקה, מנהל המחלקה האורתופדית בבית חולים מאיר, ועיסוקי ב-15 שנה, 20 שנה האחרונות, זה כרסום בכף רגל. שמי שעושה איזה שהם התאמות לכף רגל, אם אין לו קו ישיר לרופא, העסק הזה, או נגדיר את זה אחרת, אם יש לו קו ישיר, העסק צפוי להצליח. כי יש היום המון טכנולוגיות והמון דברים שהתפתחו ב-25 שנה האחרונות, ועדיין כשיש לנו בעיות אמיתיות, חייב הקשר הזה בין הרופא, החולה, ומי שעושה את המדרסים, או את המנהלים, או את ההתאמה המיוחדת. העיסוק בכף רגל הוא האורתוטיקה שלו. זאת אומרת, אני הרבה פעמים, כשאני מציג בפני חולה שעומד לפניי, מה זה מדרס? הוא אומר לי, למה אני צריך מדרס בעצם? למה אני צריך אביזר כלשהו לכף הרגל? ואפילו שאלה טריוויאלית, כמו האם אני יכול להעביר מדרס מנעל לנעל? ואני משווה את זה לאופטומטריסט. אני אומר, תראה, המדרס זה המשקפיים של הרגליים. אם מישהו לא רואה טוב, הוא זקוק למשקפיים. אם מישהו לא הולך טוב, הוא זקוק למדרסים. אני רק רוצה להגיד תודה רבה לפרופסור ניסקה ולצוות שטרח וטרם, ובאמת הפלנו עליו דבר שהוא לא קל במסגרת העבודה המרובה והעיסוקים הרבים של החברים האלה.